מכירים את זה שקשה לכם להחליט? לי קשה לבחור בין עוגת גבינה לעוגת תפוחים. אז החלטתי לשלב את שני הקינוחים שאני הכי אוהבת בעולם. פאי גבינה ועוגת תפוחים. זה מין מלית כזאת של תפוחים בין שתי שכבות גבינה. והוספתי גם קרמבל מלמעלה שעשוי מפקנים ושקדים וקוואקר וכמה דברים טובים. ואם בא לכם, לא חייב, עוד קצת עבודה, לעשות את הקרמל שהכנתי. זה קרמל ממש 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 פשוט, זה גלייז כזה שבא מלמעלה, זה עושה את העוגה סופר טעימה ויפה ונוצצת, אבל כן זה מתוק בטירוף. אני השתמשתי פה בבצק פריך מוכן כדי להקל עליי את העבודה, וכדי שאני אוכל להגיע מהר יותר לרגע שאני אוכל אותה כבר. תשתמשו כמובן בתפוחי גרני סמית הירוקים החמוצים, הם הולכים הכי טוב בעוגות תפוחים והם משתלבים